שלום לכולם. ליאור, תגיד. אנחנו עכשיו הולכים לעשות מנה משוכפלת שאף... לא, המנה מוזרה. מנה מוזרה שאף אחד בעולם לא עשה אותו אצל יונתן בבית. מטורף. מתחילים. קודם כל... רגע, לא. שוברים פטיבר. סוגרים פטיבר. תביאו. סוגרים לא, פטיבר. שבור. מפצחים אותו. שבור. יש לי. אתה תקח לו כולה. רגע, אני צריך לשמור. רגע, צריך שיראו אותנו, ליאור. תאכל את זה? תאכל את זה. לא, שלא יאכל, שלא יאכל. אריאל, אבל הוא לא נותן לי לשבור. תשבור את זה. לא, לתוך הקערה תשבור. תשבור לתוך הקערה. יופי, כל הכבוד. אלוף. זהו. יאללה, עכשיו אריאל את השוקולד. לא, עדיין לא שוקולד. עכשיו, לא, אריאל, לא לקחת. עכשיו שמים חלב. לא, שוקולד, עכשיו שמים שוקולד. עכשיו שמים שוקולד. שוקולד הזה. רק לא, אני לא כזה, שם. אורי, לא רק את זה. אני לא, לא שם. את זה. רק אני שם. אני רק מריח. אפשר גם. אנחנו שנייה פותחים משהו. תחכו. תריח. רק אני עושה את השוקולד. וואו. רגע. הנה, ככה שיראו אותנו. רק אני שם את זה. תביא אביב, אני אפתח לך. יפתח את זה. אבל אני, רק אני שם. כן, רק אתה שם. עולה. קחו, אריאל. הוא יפתח. תשים את זה. שים את זה. לא לשבור. יופי. שים פה. אריאל, שים פה. אל תמח. יופי. שים את זה. שבור. ושים. אלוף. רגע, עכשיו יש לנו מועכן. אני לא, אני מועך משהו. הנה, יש לנו כף. רגע, אריאל, אל תיגע. כף. סבבה? מועכים. אני יונתן, זה אורי, זה אריאל וזה ליאור. בלי שטויות, אריאל. בלי שטויות. אנחנו נמחוק את זה. שרי לא צריך למרוח. אורי, על השוקולד. את השוקולד לא משנה. בואי, אני אעשה את השוקולד. רגע, עכשיו בואו. שוקולד, לא. שוקולד, כן. חלב. לא, שוקולד. אני שם. אני שם את חלב. תעזור לי. עכשיו שוקולד. מייפל. שוקולד נוטלה. וואו. רגע. שמים הרבה. לא ככה. זהו. תביאו, רגע, שרי. לא, זהו. תנו לי. לא, אבל שמתי רק על האמצע, צריך לשים על הכל. שימו גם לי. עכשיו, נשים על הכל. עכשיו תעזור לי, אריאל. תעזור לי ומזיזים. שמים לי על... צריך להזיז את זה. כן, כך. לא ליד. ימי. עושה ככה. וזהו עם השוקולד. זהו. ימי. עוד אחד קצת. לא, אריאל, ייגמר לנו. עכשיו החלב. אני שם. לא, ליאור. שרי, אני יודעת לפתוח. מה? לא, ליאור שם, כי זה יכול לשמור. זה... לא, שמים את זה. עכשיו עוברים אל החלב. שמים בכוס. צריך שזה יהיה בדיוק בכוס. ואריאל שופך. אני. לא, אריאל שופך מהכוס. זהו. אריאל שפוך. על זה. לכאן. לא. על הטלפון שפכת. לא שפך מהטלפון. לא. הנה, כל... הכל בסדר. רגע, אנחנו מנקים. עכשיו מערבבים קצת. הנה, אוקיי, הנה סמרטוט. תראו, טלפון בסכנה. אוקיי, אז אנחנו בבעיה קטנה. נשפך לנו קצת חלב, אנחנו מנקים. אוקיי, אנחנו מערבבים. התקרית עוד שנייה נגמרה, תגיד. התקרית עוד מעט נגמרה. נכון, היא עוד מעט נגמרה. בוא. אני מערבב. עוד שוקולד. וואו. היא אומרת, אבל... זה נראה מטורף, חייבים לראות. עוד קצת. נכין מזה ארץ. וואו. לא, זה נראה מטורף. לא, כי בא לי כמה. זה נראה מגעיל, אבל זה הולך להיות טעים. זה נראה כמו קקי של פרה. אז זה נראה טעים תעשה לכל הילדים בצהרון. איזה נדיר זה. שרי, תן לי גם קצת. זהו. זהו, מה, השתגעת? זה רק כמו חרבון של יונה.
לא, זה נראה כמו דייסה, ליאו. זה נראה כמו דייסה. אני מביא עוד שוקולד. עוד אחד אחרון. זהו, לא, ליאו. לא, חייבים לאכול. נו, אין לנו זמן, ליאו. הם חייבים לראות. אומייגאד. הנה, פתחתי. אבל לא אוכלים את זה ככה. כן, ככה. ממש לא, זה מגעיל. זה לא מגעיל, מאיפה לך? מקפיא. לא במקפיא. חכו לא לטעום. מביא כזה לבית ספר. לא במקפיא. השם. בטח שבמקפיא, למה? לא, בוא ניתן את זה לפחות ככה. חכי, לא עכשיו. עם הכפית. לא עכשיו. אריאל, אתה טועם ראשון. תן לי את זה טעים. זה מגעיל ככה. סתם, זה טעים, אבל צריך, חייבים. תביא, אני יודע לפתוח. לא יודעת, לא, אבל הסרטון פה. סליחה, יש לנו תקלה, אנחנו הוא לא מצליח לפתוח. כן. תנו לי לפתוח. טעים. הם לא יודעים לפתוח. אני נודע לכם טעים. תביא לי, אחי. תביא לי. בדם של פסטיבל. יש לנו תקלה, רק ברסה. מי זה ריאל? רק מי זה ריאל? סתם. לא בוגדים בריאל. אם אתם רואים את בבויה, תגידו לו. שאנחנו לא מעתיקים. אנחנו כי לא זה מעתיקים. לא עושה למה. זה רק משהו שהמצאנו. תן לי לטעום. אכלת את השוקולד? לא. הוא פה? חכה, אריאל, חכה. זהו. לי. תאומים, טעימה. לא, אני לא רגע, טועה. מהכפית. אני טועם ראשון. ים. עכשיו אני טועם את זה. נכון, זה עם פטיבר, מה? תורי. וואו. אריאל, בוא, אתה טועם עכשיו. ואריאל טועם הכי הרבה. אריאל? עכשיו אנחנו עושים את זה במקפיא, מחר טעים? אנחנו נעשה את ההמשך של הסרטון. טעים לך? וואו. ביי. לא, עדיין לא נגמר. אני כבר חוזר להיות, תעסיק אותם. אז היום הולך להיות אנחנו פותחים את החבילה, באמת? הכדורגל הכי טובה בעולם. מחר אנחנו... זה של 2025 תנו לי לטעמים. ליגה, לא מצאתי. זה מטורף פשוט. אנחנו לא יודעים מה הייתי שם, אבל זה נראה לי פשוט מטורף, אוקיי? אז אני אומר לכם, תישארו כל הסרטון, כי הולך להיות כיף. הולך להיות אז מטורף. עוד מעט נתחיל את הקלפים. פום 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 פום. אני שם את זה במקפיא. תראו אפילו? או, מה? רגע. אוקיי. אז עכשיו אנחנו פותחים את חבילת הקלפים של 2025. אז אנחנו בקטע פה ממש לא נורמלי. כן, נכון. יונתן! מה? אני לוחש. סתם, לא קשור. עכשיו אנחנו הולכים לחבילת הקלפים. עכשיו יש לנו חבילת קלפים. היי, אל תיגע, לא תעז. נוגע לי בנעליים החדשות. אני בסרט טוב. אני טועה. עכשיו אנחנו פותחים את החבילת קלפים הכי מטורפת בעולם. 2025, ליגת האלופות. בואו. ורק אומר לכם, אני ממליץ לכם על הבובות הארי פוטר מהביצת מביצת הפתעה. קינדר. מהביצת הפתעה של הארי פוטר שווה רצח. יש לי אוסף, רוצים לראות? זה טבעת. אני עוד שנייה. הנה, יש לי שוקולד ביד. קבלו. זה הגיוני. אל תדברו על זה. וקבלו קופת חיסכון. נמצא גם על זה. פותחים אותם? אין לי שלי. נפל למטבע. הנה, ויש- יש מטבע. יש כאן דוב, תן לי. הוא לוקח. רגע, בוא נ... תראה. אריאל שם מטבע. אני שם מטבע. אז אריאל, בוא פה. רגע, סליחה, טעות שלי. בואו. עם הכסף שלי. בואו נראה. רואים את הקופה? כן. רואים?
יש פה עוד מטבע. רגע, לא. די, לא. לא, אין כאן. הנה. לא, לא. רגע, מההתחלה. הנה. תנו לי. אוקיי, אבל תלחץ. רגע. ככה, אריאל. שים את הכסף. שים את הכסף. ואם הוא שם כסף, הדובה, ולוקח אותו. עכשיו בואו נמשיך לחבילת הקלפים. אין לנו מושג מה יש שם. אין לנו שמן של... אריאל, תביא. אין לנו שמן של מושג מה יש שם. אריאל, זה ירס, תביא, זה ירס. נהרס הסרטון. הוא לקח את הקלפים. נהרס, לקח את הקלפים. נהרס. אריאל, אין סרטון, אתה יודע? אין סרטון. ואתה לא טועה מזה, כך, אני אעבור. עזור. יופי, יאללה. אין לנו זמן, אנחנו חייבים להראות את זה. וואו, זה הולך להיות מטורף. תן לי, ליאו. אומייגאד, אחי. רגע, נפתח את זה. תראה, נפתח. אני הכי טוב בלפתוח. כך, פתח. היה פשוט תקלה קטנה של השיח של יונתן. מה? אבל הכל בסדר. מה? ממליץ לכם לבייגלה. הוא לא ממליץ, הוא סתם ילד. עזבו אותו, הוא סתם ילד מעצבן. סקרנים, אני החבר שלהם. סתם, הוא חבר שלנו. איזה אצבע יוצא דופן, נו. זה קל רצח, יאללה. אם אתם לא מצאתם, חייבים לי... ותרשמו... אם אהבתם את הסרטון, תנו לייק, תירשמו לערוץ. יונתן. מה? איפה שמת את זה? תירשמו לערוץ, אפילו פעמון. רגע, איפה שמת את הגלידה? במקפיא. ושימו לייק, תירשמו לערוץ, המקפיא שבמקרר. תירשמו לערוץ, תנו לייק. ועשו כל מה שבא לכם. אם אהבתם את הסרטון, תרשמו בתגובות רביעת... איך קוראים לזה? תרשמו בתגובות אוהבים את המנה המוזרה, תרשמו. אם אתם אהבתם את הסרטון וצפיתם עד הסוף, תרשמו המנה המוזרה בתגובות, והולך להיות חיים. 13 דקות סרטון. בינתיים. ליאו, באו לאסוף אותך, נכון? כן. אבל אתה לא הולך אבל עכשיו. אני לא הולך כי אני רוצה להישאר בסרטון. אורי, תביא. אני כבר חוזר, אבא שלי פותח לי. רוצים לראות אותו? את אבא שלי? בואו תראו. אמא שלי בלונדון, היא קונה לי מתנות. אני מראה להם את אבא שלי. לא, תגיד גם איך אתה אומר. אבא! מראים אותך בסרטון. אבא, מראים אותך בסרטון. זה אבא שלי. הופה. תראו את הגשם. יורד מבול. ליאו, אני אומר לכם, מבול. נלך הביתה, תראה מה קורה בחוץ. לקחתי עליו. לא עוד מעט, תראה מבול. כדאי לכם לחכות שהגשם יירגע. יש מבול. מה? כל גשם. יורד גשם, אנחנו בתקלה קטנה, אבל הכל בסדר. אנחנו יוצאנו בבית. אבא שלי יהיה בתקלה. הנה הטלפון שלי. היה לנו את החבילה, אז פתחנו אותה. רגע, הנה. נתחיל. הנה החבילה. קלף ראשון, כן. זה קלף ראשון. קלף שני. קלף שלישי. קלף רביעי. קורטואה! צא לנו קורטואה. אני אמרתי את כל הזיכרון חיים שלי. מה? כמה זמן הסרטון הזה? 14 דקות בינתיים. רייקס! חתימה! אריאל. נהרס הסרטון, תודה. רייקס. אריאל נהרס. רסת. אני רק רואה את הקלפים אם הם טובים.
אייקס. זה רק רואה עם טובים. אייקון! נשבע לכם יש כאן אייקון. אייקון. וואו, איזה קלף. אייקון. אשכרה אייקון. ריאל מדריד. עוד אייקון, מה קורה פה? מה זה השטויות האלה? נשבע מנצ'סטר לכם. סיטי, מנצ'סטר סיטי, אין לי שמן של מושג. ריאל מדריד. יואו! אהלן! תראה. תן, אפשר לצרף אותו? אשכרה אהלן. אשכרה. אריה, אתה מקמט וזה לא יהיה אמיתי. אני לא אקרא. התקלה שנפלה לטלפון, אבל הכל בסדר, אנחנו ממשיכים. אין שום תקלות, יאללה. אהלן. ארסנל בינתיים. ארסנל ואיזה קלף גרוע. ואיזה ביירן מינכן. לא אריקיין. סקמבוני. הוא סתם אומר שמות. סקמבוני. טוטנהאם, לא ככה. סקמבוני. סקמבוני! קיבלת את הקלפים, אריאל, תודה, באמת, חזיר. לפציג. קימת את זה. זה לא כזה טוב. אהלנד, קימת את זה. לא נורא. תמשיכו. זה בינתיים הקלף הכי טוב שיוצא לנו. ארליינס. לא, האייקונים ואהלנד. כן, וואי. מעניין מה יהיה. אוקיי, סבבה, לא רע. די, אריאל. עכשיו היה לנו תקלה ממש קטנה. אריאל, אתה מפיל את הטלפון. יא אח, אריאל. זה נעים, לא? די. אסטון וילה. רגע, לא רואים? אני אראה לכם. הנה, זה מה שיצא, תראו. זה מה שיצא. די, אריאל. די. אריאל, די. אוי, עזוב אותו. כואבת לי היד. עזוב לך? אריאל, די. פורטו. עזוב אותו. זה אריאל אבל. רונלדו שיחק שם שהילד. תרשמו בתגובות מי אתם יותר אוהבים. מסי או רונלדו? סבבה? מסי הלוואי. אבל רק מסי, שתדעו רק מסי. מי זה רונלדו? קקה של רונלדו, באמת. היה לי קלף שמקודם זרקתי אותו לפח, זה דמבלה, הוא שונא ישראל. באמת זרקת אותו בסוף? כן, אריאל זרק אותו. הוא שונא ישראל, מה נראה לך? ליברפול, אתה רוצה שמה? אתה רוצה בזה? זה לא חמצא לך, יש לכם מזל. זה קלף שאנחנו אוהבים יחסית. או, יובנטוס, בוא נראה. קלף אדום! קלף אדום! קלף אדום. קלף אדום יובנטוס! יובנטוס, הלאה הביתה. חכה. עוד קלף אדום! עוד קלף קלף אדום. מה הסיכויים? בוא נראה. שחור. מה הסיכויים? מה הסיכויים? אחד אחרי השני. אחרון, ביירן מינכן. אריקיין אדום. ואני אומר לכם, נגמר סרטון להיום. לא, עדיין לא נגמר. עכשיו נגמר. יאללה, ביי לכולם. נגמר הסרטון. תרשמו לייק, שימו לייק, יאללה, ביי. תרשמו לערוץ, תפעילו את הפעמון ותרשמו איזה קלף הכי אהבתם. יאללה, ביי. יאללה ביי.